שלום לך, כאן אילנית פרימן. הבטחתי לך סדרת סרטונים שבה אני מדגימה את העניין הזה של חוט מקשר, ואני רוצה, לפני שאנחנו מתחילים בסדרה, לתת לך איזושהי הקדמה קטנה על מנת שתביני על מה בכלל מדובר. ובכן, חוט מקשר זה איזשהו דפוס התנהגות שאנחנו מתנהגים בו בחיי היום-יום שלנו, אבל אנחנו לא תמיד יודעים למה הוא קורה. והמטרה שלי בכתיבה שלי, למעשה בשביל זה אני כותבת את היומנים, זה תמיד לתפוס את אותו דפוס התנהגות, לראות על מה הוא משפיע ולבדוק האם טוב לי להמשיך להתנהג ככה או לא, האם כדאי לי לשמור עליו או לא. זו המטרה של היומנים. אני אתן לך ביטוי שאני משתמשת בו הרבה, וזה אמונות סוהרות, משום שהרבה פעמים אותו חוט מקשר, אותו דפוס התנהגות, למעשה עוצר אותי מלעשות דברים, עוצר אותי מלהשיג את הדברים שאני באמת רוצה. עכשיו, יש לו סיבה, הוא לא סתם נמצא שם. אנחנו נראה דוגמה גם לזה בסרטון הראשון שאני אקריא, אבל הרעיון שעומד כאן זה באמת לתפוס אותו ולאפשר לעצמי את הבחירה. מה אני רוצה, מה טוב לי ומה פחות. אוקיי? אז זה הרעיון, ואני מאחלת לך שיהיה לך מעניין, ושתפיק מזה הרבה מאוד תועלת.